בתקופה האחרונה אנחנו מתמודדות עם הרבה תחושות חדשות, תפקידים חדשים ושגרת חיים שהיא לא כל כך שגרתית. כבר למעלה מחצי שנה שאנחנו חיות בתחושה של חוסר ודאות, של חשש בריאותי ופחד כלכלי אמיתי. המצב הנפשי לא פשוט. אנחנו למדנו להיות בשלניות, מורות, ראיות, חברות, מנקות ומטפלות. טוב, זה לא שלא עשינו את זה לפני, אבל עכשיו זה פשוט במשרה מלאה, 24/7. חלקנו למדנו לשלב את זה עם העבודה, משלט רחוק דרך זום וכל מיני פתרונות טכנולוגיים יצירתיים. אבל חלקנו פשוט איבדו את מקום העבודה ונשארנו עם חששות לגבי עתידנו ועתיד ילדינו. חלקנו נאלצנו להתמודד עם הבעיות בזוגיות בפרצוף, כי שותפינו לחיים פתאום איתנו כל היום. גם כשהם בסטרס מהמצב. ובנוסף להכל, הרבה מאיתנו מרגישות בדידות לבד בדירה בסוף היום. את הגעגוע להורים או לסבא וסבתא, לחברות שלא ראינו כבר חודשים. אז נכון, גם הצלחנו למצוא את נקודות האור בתקופה. אולי כמה יתרונות אפילו. התחלנו לעשות קצת יותר ספורט, התחלנו ללמוד אולי משהו חדש, למדנו להכיר את הילדים שלנו קצת יותר טוב, ואולי אפילו נהננו להיות כל היום בפיג'אמה מול הנטפליקס. אבל זהו, שעם כל זה, אסור לנו לרגע לשכוח את עצמנו ואת מה שאנחנו אוהבות. מותר לנו ומגיע לנו, למרות המצב, להרגיש יפות, נשיות, עוצמתיות, מצליחות. הרי בלי הכוח הנשי שלנו, כל הבית היה קורס. אנחנו אלה שהרזקנו את הבית ואת המשפחה על הכתפיים שלנו, ולכן כן, מגיע לנו הכל, ושאף אחד לא יגיד לנו אחרת. אז אני אומרת, דווקא עכשיו, כשאולי אף אחד לא באמת יראה, מגיע לנו להשקיע בעצמנו בשביל עצמנו, לעשות מה שגורם לנו להרגיש הכי יפות בעולם. ואני אומרת לעצמי, שדווקא עכשיו מגיע לי להמשיך להגשים את החלומות שלי, גם עם התקופה הבעייתית וגם אם זה יהיה קצת קשה. כי אם יש משהו שלמדתי על עצמי בשנה האחרונה, זה שאני אדע להתמודד ושקשה כבר מזמן לא מפחיד אותי. אז אני רוצה להציג לכם סוף סוף, אחרי 3 שנים של המתנה, את סדרת האודמים שלי, Switch It Up Lipstick and Gloss. ההשקה החדשה מורכבת משלושה גוונים חדשניים שמתאימים במיוחד לכל גווני האור, לכל הגילאים ובמיוחד לכל מי שרק רוצה להרגיש שהיא קצת השקיעה בעצמה. גווני הסדרה קיבלו את שמם על פי נשים חזקות שתרמו רבות להיסטוריה באומנות, תרבות וקידום נשים בעולם. המוצר הוא דו צדדי המכיל גוון אחד בשני מרקמים המאפשר למשתמשת להחליט איזה לוק בא לה היום. צד אחד במרקם מט סטן, עמיד ליום שלם עם תחושה נעימה מבלי לייבש את השפתיים. רציתי לייצר ליפסטיק שפשוט יהיה נוח וכיף לשים. הצד השני הוא גלוס באותו גוון, מבריק, פיגמנטי, אבל לא דביק בכלל. שילוב של שני מוצרים בגודל מלא במיכל אחד הוא גם חסכני לצרכנית וגם ידידותי יותר לאיכות הסביבה. העיצוב מינימליסטי ואסתטי שמאפשר לך לבחור את הגוון בקלות, כי המיכל של הגלוס שקוף, זה היה לי מאוד חשוב. אז תכירו את גוון סופיה, ניוד ורדרד אפרסק, על שם השחקנית האיטלקית האגדית סופיה לורן, אשר זכתה בתואר אחת האוצרות הגדולות לתרבות הקולנוע העולמית. אני בחרתי את השם סופיה עוד לפני שסופיה נולדה, אבל חשבתי שאין דבר יותר מתאים מבאמת להשיק את סופיה ביום הולדת שנה של סופיה שלי. הגוון הבא זה רוזה, ורוד שהוא קצת יותר עמוק ועתיק, על שם רוזה פארקס שהייתה פעילה בתנועה האמריקאית לזכויות האזרח ולזכויות השוויון האזרחים האפרו-אמריקאים. רוזה ידועה כמובן בצד הנועז והאמיץ דאז לשבת בקדמת האוטובוס שהיה מורשה ללבנים בלבד. הגוון השלישי, גוון קוקו, הוא מאוד מאוד מיוחד. זה טופ אפרפר שמיועד במיוחד לשילובים וערבובים לקירור הגוונים השונים שיהיו בסדרה. הגוון קרוי על שם של קוקו שנל האגדית, אשר הכתיבה יסודות וטרנדים באופנה, שכמובן רלוונטיים ומשפיעים מ-1920 ועד היום. קוקו זה גוון שבעיניי כל כך חדשני וכל כך חסר היום בשוק האיפור, כי הרי כולנו כבר יודעות איך להרבה ולשלב ולשלב,
איזה גוון אנחנו רוצות, ובעיניי קוקו זה הגוון המושלם לשילובים, הוא נותן לי מיוחדות לכל גוון, וכל פעם שאנשים שואלים אותי, מה יש לך על השפתיים, זה משהו בשילוב עם קוקו. מחיר של ספטון בודד הוא 99 שקלים, מקבלים 3.5 גרם באודם, 2.5 גרם בגלוס, אז כמו שכבר הבנתם, סדרת Switch It Up Lipstick and Gloss תהיה זמינה לרכישה ביום ראשון הקרוב, ב-15 בנובמבר, ביום הולדת שנה של סופיה. וכמובן ניתן לרכוש באתר שלי, AWB Makeup. לכבוד ההשקה, אני מזמינה אתכם להצטרף לאתגר, תעלו תמונות של עצמכם עם ההשטג I wear lipstick for me, ואולי אני אשתף גם את התמונה שלכם, כי בתור חובבות אמיתיות של איפור, בסופו של דבר אנחנו מתאפרות אך ורק בשביל עצמנו. כי מגיע לנו. I love you guys, ונתראה בסרטון הבא. ביי!